ברוכים הבאים לקורס סטרימינג, אני אוריה ואתם בדור 19 אנחנו נדבר עכשיו על איך לצלם אל ה-OBS סטודיו ממצלמה בטלפון האנדרואיד שלנו אז בואו נעבור אל האנדרואיד אוקיי, אנחנו בטלפון האנדרואיד נכנסים לגוגל פליי וכותבים IP WebCAM בשורת החיפוש אנחנו מורידים את האפליקציה בלחיצה על אינסטול. וכשהיא מסיימת התקנה אנחנו לוחצים על open לפתיחת האפליקציה אנחנו גוללים למטה את כל התפריט ולוחצים על השורה התחתונה start server האפליקציה שואלת אותנו לכל מיני אישורים, לאישור שימוש אה, במצלמה ואישור שימוש במיקרופון ובמדיה של הטלפון. בשלב זה נפתחת כבר המצלמה, ואנחנו, מה שחשוב לנו זה השורה למטה. אתם רואים פה את הנתונים האלה, אנחנו צריכים את השורה הראשונה. המספרים אצלכם יהיו שונים מאצלי, המספרים האלה קשורים ברשת שלכם. הם בעצם הכתובת של המצלמה כדי שהמחשב ידע אה, לגשת אליה. תשימו לב להבדל בין השורה הראשונה לשנייה. פה יש לנו s שאנחנו לא צריכים אותה. אנחנו זוכרים את השורה הזאת ומעתיקים אותה, ותכף נשתמש בה. אוקיי, אז אנחנו ב-OBS Studio, בסצנה שאנחנו רוצים, מוסיפים בסורסס מקור חדש מסוג ברוזר. אנחנו כותבים מצלמת אנדרואיד ולוחצים אישור. מוחקים את השורה שרשומה פה עם רשום וכותבים במקומה את השורה שהעתקנו. בתוספת backslash video ולוחצים אישור. כן, אתם רואים כבר את המצלמה מחוברת, אני יכול כרגיל להגדיל ולהקטין, אני יכול לחתוך ביחד eh, עם הכפתור Alt במקלדת את השאריות החוצה, ולשים איפה שאני מעוניין, נגיד פה, ויש לי בעצם עכשיו מצלמת אנדרואיד. משדרת אל ה-OBS סטודיו.